קבלו סוכריה לשבת לפרשת דברים ותשעה באב, איכה אייכה. בשבת שלפני תשעה באב אנחנו תמיד קוראים את פרשת השבוע שלנו, פרשת דברים, שהיא גם הפרשה שפותחת את חומש החמישי של התורה, שנקרא כולו על שמה, דברים. השבת הזו נקראת גם שבת חזון, על שם ההפטרה לפרשת דברים, שהיא מספר ישעיהו ופותחת במילים, חזון ישעיהו בן אמוץ, אשר חזה על יהודה וירושלים. אנחנו מוצאים דבר מעניין שקושר את תשעה באב, את פרשת דברים ואת חזון ישעיהו. מילה אחת, איכה. בפרשת דברים, בנאום התוכחה שלו לעם ישראל, אומר משה, איכה אשא לבדי תרחכם ומסעכם וריבכם. בהפטרה לפרשת דברים, ישעיהו בחזון שלו אומר, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מילאתי משפט צדק ילין בה ואתה מרצחים. ובתשעה באב אנחנו קוראים את מגילת איכה הפותחת במילים איכה ישבה בדד העיר רבתי עם הייתה כאלמנה. שלוש פעמים איכה, איכה, איכה. איכה, אלה שתי מילים בעצם, איך, כו. איכה זה לשון איכו, זה לשון שמקננת על האובדן של הנבואה, על אובדן ההתגלות האלוקית שמופיע במילה כו, שזה גם אחד מהשמות של הקדוש ברוך הוא. זה על פי הזוהר. אז איך, איכה, איך כה, איך הגענו עד כה, איך זה ככה, איך הגענו למצב הזה, איך הגענו לכאן, איך זה יכול להיות? איכה הייתה לבדי, משה רבנו קורס, איכה הייתה לזונה, צועק ישעיהו הנביא, איכה ישבה בדד, מקונן ירמיהו הנביא, ואייכה, איפה אתה? שואל הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון, כשהסתתר מפניו אחרי חטא עץ הדעת, ואנחנו, אנחנו גם שואלים, איכה, איך כה, אייכה, איכה נתה הקדוש ברוך הוא? איך הגענו הלום, איך הגענו למצב הזה? איך זה שאנחנו מרגישים כל כך לבד, לבד בדד? האם נעזבנו? האם ננטשנו? ממש לא. ויש כאן כמובן גם לימוד עבורנו, למידה עבורנו. לפעמים הורה צריך לזוז ולתת לילד שלו לחוות את התוצאות של המעשים שלו וההתנהגות שלו. הוא לא עוזב, הוא לגמרי שם, הוא עושה את החלק הכי קשה של ההורות, הוא נותן לילד שלו להיות לבד, להתמודד, כדי שהוא ימצא את עצמו, שהילד ימצא את עצמו, את הכוחות של עצמו, וימצא גם אותו, את ההורה מחדש. רק כך הילד יוכל לגדול ולהתבגר, וגם רק ככה יוכל הילד כשכבר גדל ובגר, אפשר יהיה להפסיק להתייחס אליו כמו אל ילד קטן. כי רק ילד שגודל ומתבגר יכול להגיע לבד למסקנות ויכול להשתנות בעצמו מתוך תוכו, מהרצון החופשי שלו, שינוי אמיתי, שינוי שהוא בר קיימה. לא בגלל שהוא פוחד מעונש של ההורה, או בגלל שהוא רוצה לרצות את ההורה, אלא בגלל שהוא מגיע למצב שהוא מבין בשכל שלו ומבין בלב שלו, והוא בוחר לבדו לעשות את הדבר הנכון לעשות אותו. אבל כדי להגיע למצב של בחירה לבד, צריך לפעמים גם להיות לבד. אז בואו ננסה להבין בשיעור הקצרצר הזה, איך זה עובד ולמה זה חשוב. למדנו בעבר בשיעור לפרשת מטות מסעי, על ההבדל בין ענף למטה. הרבי מלובביץ' מלמד אותנו שענף זה משהו שמחובר לגזע, כמו שהנשמה מחוברת לשורש שלה בשמיים. ומטה הוא בעצם אותו ענף, אבל כשהוא מתנתק מהגזע ומתקשה. הוא שייך עדיין לעץ, אבל כבר לא מחובר אליו. וזה בהשאלה כמו הנשמה שיורדת לעולם הזה. אז דיברנו על זה שבעצם אנחנו מגדלים ענפים, משהו שמחובר אלינו, כדי שיהפכו למטות, כדי שיהיו עצמאים, שיהיו שייכים לעץ, אבל בזכות עצמם, ענף משל עצמם. אז הילדים יוצאים מאיתנו כמו ענף מתוך הגזע, אבל המטרה שלנו שהיא שגם הענף הזה יוכל להיות גזע שממנו יוצאים ענפים חדשים. אז כדי שזה יקרה הוא צריך להיות מטה, הוא צריך להתנתק מהעץ הזה. כדי שזה יקרה אנחנו צריכים מצד אחד לתמוך בענף בילד, אבל מצד שני גם לעזור לו להתחזק, שזה אומר להתרחק. ואלה שתי פעולות שמנוגדות אחת לשנייה וצריכים למצוא את שביל הזהב, כדי לעשות את זה באיזון, בצורה נכונה. אז מה זה אומר לתמוך בילד? לתמוך בילד זה אומר לחבק אותו, להכיל אותו, לתת לו מקום, לקבל אותו כפי שהוא. מבחינת הילד זה דבר מאוד רך ומקבל.
התמיכה מעודדת אותו ומעודדת בו את כוחות החיות שלו. היא מאפשרת לפוטנציאל שגלום בו לבוא לידי ביטוי בחופשיות. דוגמאות למשל מהחיים שלנו של תמיכה, למשל אם נדבר נגיד על אכילה, אז קניית מצרכים ובישול זה כמו, זה תמיכה לעומת הכנת המתכון והאכילה, שזה כבר הקטע המרוחק יותר, העזרה. מה זה אומר לעזור לילד להתחזק? זה אומר לדרוש ממנו, להעיר לו, לשפר אותו, לתת לו להתמודד לבד. מבחינת הילד זה יכול להרגיש קשה ומנוכר, ולכן צריך להיות כאן מאוד רגישים. העזרה מבחינתנו, העזרה שלנו לילד להתחזק, מאפשרת לילד להכיר את הפוטנציאל שגלום בו, לדעת איך להשתמש בו ולהתקדם הלאה למשימות מורכבות יותר, תובעניות יותר, משימות שיכולות להגדיל ולהצמיח אותו יותר. כמו למשל, אם אמרנו שתמיכה זה קניית מצרכים ובישול, אז העזרה להתחזק תהיה הכנת המתכון והאכילה. במקום של התמיכה המעודדת אנחנו עומדים במקום, אנחנו חונים, ובמקום של העזרה להתחזק אנחנו הולכים קדימה ומתקדמים, נוסעים. התמיכה זה השבט שהוא עדיין רך וצריך תמיכה, והעזרה אמרנו זה מתה. התמיכה היא במקום של תלות והעזרה היא עצמאות. אז דיברנו על איך זה מגביל את תהליכים שעוברים בני ישראל במסעות שלהם במדבר, חונים ונוסעים, חונים ונוסעים, כאילו תלות ועצמאות, תלות ועצמאות, ואנחנו מבינים שהורות כמו זוגיות, זו תנועה של פנימה והחוצה, תמיכה ועזיבה, תמיכה ועזיבה, ביחד וגם לתת לבד. כי בלי זה ילדים לא ישיגו עצמאות, הם לא יגלו את הכוח שלהם, הם לא ישיגו את הכוח הזה, והם לא ילמדו להפוך את הערך, את הערכים שאנחנו מנסים להקנות להם, למשהו שהוא באמת שלהם. אז גם בזיגויות חשוב לתת מרחב אחד לשני, אבל צריכים לזכור שמרחב עבור גברים ונשים לא מרגיש זהה. נשים צריכות להיזהר לא לתת לבני הזוג שלהם את המרחב שהן זקוקות לו. כי מה ש... הן זקוקות לו עבור גבר יכול להרגיש מאוד חונק. לעומת זאת, בעלים צריכים להיזהר לא לתת לנשים שלהם את המרחב שהם זקוקים לו, כי עבור האישה המרחב שנוח לגבר עבורה רחב מדי. זה כזה מרחב רחב שהאישה עלולה להרגיש שהיא נעזבת, שהיא ננטשת, שהיא לא קשורה, שהיא עזובה. צריך להיזהר מאוד, עוד הפעם, למצוא את המדד הנכון, את המינון הנכון בין ה... התקרבות וההתרחקות הזאת. ותמיד משווים את השכינה שנותרה לבדה מאחורי הכותל המערבי, מחכה לבית המקדש, לאישה. שכינה זה בלשון נקבה. ובתשעה באב אנחנו מבכים את השכינה, את השכינה. אייכה ישבה בדד, איך היא יושבת לבד. ואנחנו יכולים להתחבר אל זה מהמציאות של ימינו. כי גם אצלנו היום יש נשים בודדות. וגם לגביהן אנחנו נשאל, איך זה יכול להיות שאישה נשואה מרגישה בבית שלה לבד? איך זה יכול להיות שהיא מרגישה בנישואים שלה בודדה? איכן? איך כה? איך זה יכול להיות? איכן אתה, היקה, האיש שלה? איפה אתה? לאן נעלמת? יש כל מיני תקופות בחיי הנישואים, וכל אחת מאיתנו חוותה את הישבה בדד הזה על בשרה. בין אם לפני שהכירה את בעלה, לבין אם כבר הייתה נשואה. זאת יונה כזאת, זה רק הסתיו וזה עובר, כמו ששר אריק איינשטיין. אבל יש נשים שאין להן סוף עונה, והעונה הזאת לא נגמרת ולא רואים את הסוף. אז איך היא נשואה אלמנה? איך היא אישה לנגועה? איך היא עדיין רווקה? וכמה אני שומעת על נשים שהבעלים שלהם לא נוגעים בהם, אנשים שהולכות למקווה וחוזרות הביתה לבעל ישן, אדיש ובעיקר לא נוגע, לא קמה, לא מחכה. נשים שחוזרות מעמיק ואף אחד לא מחכה להם, נשים שהבעלים שלהם לא נוגעים בהם, נשים ובעלים שחיים בקווים מקבילים ושוכחים לתדלק את הזוגיות שלהם, מדברים על הכל ולא מדברים על כלום, מדברים בין השורות אבל לא באמת מדברים על מה שהם באמת צריכים לדבר, על כל מה, על מה שכל אחד מהם או אחת מהם באמת רוצים לדבר, מדברים מסביב אבל לא מדברים בעיקר. ויש נשים שפוחדות לדבר, ויש נשים שפוחדות להביא את עצמן בקשר כפי שהן. ולפעמים נגמרות המילים ובכלל כבר לא מדברים, ושתיקה ענקית מסתררת בבית, ואיזה חורבן נוראי זה.
בית לא נחרב רק בגלל שנאת חינם ולשון הרע. בית נחרב גם בגלל שלא מדברים בו. אנחנו צריכים דברים, דיבורים, כמו שם הפרשה. בתים מתייבשים ומתפוררים מזה שבני זוג לא מדברים אחד עם השני. אז הנביא ישעיהו מקונן בהפטרה שנקרא בשבת, שנקרא בשבת, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מלאתי משפט צדק, ילין בה ואתה מרצחים. איכה, איך כה, איך הגענו עד כה, איך זה ככה, איך הגענו למצב הזה, איך הגענו לכאן, איך זה יכול להיות. איכה ישבה בדד, מקונן ירמיהו הנביא. ואנחנו, גם אנחנו שואלים איכה, איך כה, איך קרה ככה השם, איך זה קרה, איך הגענו למצב הזה, איך זה שאנחנו מרגישים כל כך לבד. אייכה, שואל הקדוש ברוך הוא, שהוא מחפשת את אדם בגן עדן אחרי עץ הדעת. אייכה, אנחנו קוראים לקדוש ברוך הוא, איפה אתה? למה השארת אותנו ככה לבד, לבד בדד? אייכה, איך זה יכול להיות שזה קורה? אייכה זועקת אישה מקירות לבבה לאיש שלה, שעוד לא הגיע, או שישנו ולננו. מרב סבג כותבת כל כך יפה. איכה ישבה בדד, הכאב הוא לא על הלבד, ולא על יופיה שעבד, החורבן הוא על ישבה בדד, ולא התפלשה, וכבר לא נלחמה, ולא מענה, ולא צעקה, השבר הוא על ישבה, הביאה כיסא נוח והתחבקה בהשלמה עם הדממה. איך? איך אין מי שיקשיב לה? איך אין מי שירצה לשמוע מה יש לה לומר? איך היא לבד? איך היא בדד? ואיך היא כבר כל כך מיואשת שהיא משלימה עם המצב? ואנחנו, גם אנחנו השלמנו עם המצב. נוח לנו על הכיסא נוח, בלי בית, בלי בית מקדש. את בית המקדש נבנה עם דיבורים של אהבת חינם. וגם את הבתים הפרטיים שלנו אנחנו יכולים לבנות מחדש עם דיבורים של אהבה. אנחנו צריכים דברים, דיבורים, כמו שם הפרשה. בשתיקה כלום לא יבנה מחדש. חייבים לדבר. חייבים לדבר דברים של אהבה. הנביא ישעיהו אומר, שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה, סיסו איתה, מסוס כל המתאבלים עליה. כתוב בגמרא, מכאן אמרו, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה, ושאינו מתאבל על ירושלים אינו רואה בשמחתה. הנביא זכריה אומר, כה אמר השם צבאות, צום הרביעי, שזה י"ז בתמוז, וצום החמישי, שזה ט' באב, וצום השביעי, שזה ג' בתשרי, וצום העשירי, שזה י' בשבט, יהיה לבית יהודה לססון ולשמחה ולמועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. ועד שתגיע הנחמה השלמה, נמשיך להתפלל ולבקש ולהתחנן, ונקווה שמאוד מאוד בקרוב נשמע את הקדוש ברוך הוא עונה לנו, כן, השלט בפתח בית המקדש יוחלף מתכת חשוב לפתוח. אני יכולה רק להצטרף לתפילות שלכם ושל כל עם ישראל, שזה יהיה תשעה באב האחרון, שנשב על הרצפה ונבכה. דבר התורה הזה מוקדש לרפואה שלמה בגוף ובנפש של שלומית בת רחל ושל אמיליה בת אסתר בתוך כל חולי עמו ישראל, ולזכות גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בת שרה, שיזכו לזרע של קיימה. שבת שלום ומבורך, וצום קל ומועיל, באהבה, סמדר.